אבל לא טוב כאילו, טוב באמת. רגע, מה? לא, חבר'ה, די, חבר'ה. טוב, חבר'ה. די, זה לא יעבוד. ברור שכן. חבר'ה, כן לידה טובה, אני לא יכול להתחיל כמו איזה מפגר. אם אני אעשה את זה, אין סיכוי שיקבל את הלשון. זה הולך לגמור. עכשיו תפתרתם משהו? אני מאוד מאוכזב. אדי, מה כלום? חייב להיות מקום שליצור את האווירה הנכונה. סוף סוף, משהו שאני יכול לעשות יותר טוב בברט. חבר'ה, עכשיו! ברט, למה שלא תיקח אותה לסרט אימה? היא תפחד, תצמד אליך. ואז כשהיא תצרח, הפה שלה ייפתח והלשון שלך תישאר פנימה. וואו! סרט אימה? מי זה את זה? אני אבן גולמן, עברתי הנה לא מזמן מניו יורק. ניו יורק, אה? אני אקרא לך מהיום... איינשטיין! כדאי להתקרב. 3, 2, 1, ממשיכים. היי, קנדרה, יש איזה משהו שרציתי לשאול אותך. היי קנדרה. היי, קנדרה. חשבתי. אני רוצה שנבלה ביחד. אני רוצה שנצא לסרט כיף. יום שישי? יחד בקניון. זה מושלם! לא, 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 לא. את לא יכולה ללכת לקניון. לא להיות ישן. לא ביום שישי. דבר שתעשי הדבר שקבעת שתעשי ביום שישי. אין שום דבר. יש דבר כן רע. איך שקונה ביום שישי עם ברט? זה את לא, אל תעשי בדרך מנשים, נדבר אחר כך. תבואי, בבקשה בואי לסרט ביום שישי. ברור שאני אבוא. מה זה יהיה? טוב. אל תיקח אותנו ענק גדול. זה משנה הכל. אני יודע. יואו, ברט! היי, למה לא נדבר מה היום? המאמן אמר שאין טעם להתאמן בלי ברט, אז במקום זה צפינו בסרט אלוהים לא רוצה שתיגע בעצמך. מה, לשחק איתה לא יבוא? ברור! בעצם אני לא יכול, אני סימסתי לך עמו, אבל לא חזרת אליי. נו, זה בגלל מה שאני נסגר שמח. לך? נו. מה? או, חבר'ה, בבקשה, תעזרו לי! כולם מסתכלים עלינו. אנחנו כאלה שווים ביחד. אנשים צריכים לעשות בשביל הדברים. לוסי וברט. אומייגאד! אנחנו לא ברט! זה כמו ברצ'לינה, רק שווה יותר. אז מה אתה עושה? חשבתי לצאת, לראות עם החבר'ה. אוי, זה חמוד, אבל חשבת לא נכון. אתה לא מסתובב יותר עם חבורת הלוזרים הזאת. כמעט שכחתי. זה לא הזמנים שלך. לוסי, מה זה מניפדי? ראית את זה? אין, הוא אפור. חי, שואבת לו את הדם.
בעולם. תכלס אח שלי, איך הוא הפך דרך השכבה, מסורס, יש מסתר נקבה. היא רק נראיתה צהוב צהוב, כעיקרון מתחצים רכבת, רק נראיתה צהוב צהוב. אתה שיר המובלט שזה ייקלט, אתה תתחרט. נכון היא שווה בובת יפה, אבל רק צהוב. השנה בפייסבוק לריליישנשיפ. היי, מה קורה קאסי? מה זה? מה, אתה מפלטט איתה? מה? רק אמרתי לה היי. אז אתה אומר שהיא שווה. מה? לא! זאת אומרת, בסדר. אז אתה אומר שאני שמנה? מה? אתה כבר לא אומר כמה מתאים אני נראית? אומייגאד, ברד, אתה שונא אותי! לא, לוסי! את משגעת אותי! אתה רואה? זה היה מתוק. אתה בטח. זה אחד החוקים של לצאת איתי. שנייה, שאני אבין. יש חוקים בשביל לצאת איתך? אתה עוד תלמד. ברדי. ברטי? סופר מצרה, חג, מושג, לא מבין כמה זה רע. מה עוד נאמר? זה נפול, לא נגמר, ואנחנו איבדנו מנהיג. היא רק מביאה צהוב, כמו נחש, כמו מגן, כמו פרה. רק מביאה צהוב, צהוב. נדחק לצד, שם לבד, מה נעשה? היא נותנת אבל יש לה לב מכולה והיא רק צהוב. אולי נמצא את הדרך להיפטר ממנו. כן, אולי זו תאונה קטנה. חייבים שתעוף ועוד דחוף, חייבים משהו מושלם. אולי איזה אסטף שיתקוף אותה. הם לא תוקפים את בני מינם. לאיים על חייל, משהו חד, איזה סכין בלב, אם היה לה אחד, הנה